היום אנחנו נכנסים בבריגדיר ג'נרל פישביין. תודה רבה לג'נרל פישביין. מהי הכי טוב להגיד על המטרות השילוב הטוב ביותר, להגן על מתקנים. גבולות זה היתה צריך של המדינה השכנה. זה מוצר חדשני, שזאת גדר אלקטרונית, שתכף אני אסביר עליה כמה מילים, שלאחריה יש גדר רגילה, גדר חשמלית רגילה. על הגדר החשמלית יש מצלמות וידאו, כל המצלמות מקושרות בצורה אלחוטית. באנטנה מיוחדת אל המוקד או על מרכז הבקרה של אותו מתקן ומשם בעצם כל הפעילות מופעלת. In in that case, there are are many many cameras cameras covering a specific area. How are you able to to use so many cameras to provide alerts real-time? השיטה היא כזאת, הגדר האלקטרונית פורסים אותה במרחק של כ-200 עד 300 מטר מהגדר הרגילה. הגדר האלקטרונית זה עמודים שנמצאים במרחק של כ-300 מטר אחד מהשני, הם משדרים בינם לבין עצמם uh, תדרי RF, רדיו פריקונסי. שכל מי שחוצה אותם בעצם נדלק את ההתראה. המצלמות שנמצאות על הגדר הן מצלמות בוהות. הן מצלמות שלא משדרות תמונה כל הזמן כי לא צריך. וברגע שיש התראה מגזרה מסוימת, שם נדלקות 2 עד 10 מצלמות, תלוי ברוחב הגזרה, ובעצם אתה מקבל את התמונה ‫מאותן 10 מצלמות. ועכשיו צריך לקחת את התמונה של אותן 10 מצלמות אם זאת גזרה אחת, לפעמים יש חדירה ב-2, 3 או 4 גזרות, אתה לוקח את התמונה הזאת, ופה בעצם נכנס הוידאו אנליטיק פה בעצם אפשר לקחת, לראות מה חשוב בתוך התמונה הזאת, מה זה דברים שהם לא חשובים, להוציא אותם הצידה ולהתמקד בעיקר. Software, כל זה נעשה על ידי תוכנה, זה אלגוריתמים מסוימים שלוקחים, מנקים את התמונה, מראים בדיוק מה הגורם שמאיים, ועד שהגעת כתוקף לגדר הרגילה, לגדר החשמלית הרגילה, בתוך המתקן כבר יודעים שאתה מתקרב, מפעילים כיתת כוננות או כוח צבאי או כל מה שצריך בעצם כנגד התקיפה הזאת, הוא כבר מגיע לגזרה. כשאתה מגיע לגדר ואתה בצד החיצוני, הכוח המגן כבר נמצא מולך. Thank you, General Fishbyn, for joining us.